אתה נוגע בנקודה מעניינת, אפרופו הלישון בלילה, ליוויתי בעבר איזשהו תהליך, אז אמר לי, סיפר לי נשיא סטייטקס, שהוא היה בתפקיד קודם, אז הייתה איזושהי בעיה ולא ידעו איך לפתור אותה, אז נסעו לגורו ניהולי, יש אדם שקוראים לו מינסברג, והוא אומר, פגישה של שעה, שילמתי בערך 100,000 דולר, הוא אומר, הוא שאל אותי שאלה אחת, אבל שסדרה לי את הראש, הוא שאל אותי, תגיד, בלילה, בגלל הבעיות האלה, מי בארגון לא ישן? הוא אמר, אני. אני אמנהל, אני לא ישן, הוא אומר, אז מה שאתה צריך לדאוג ממחר זה שהאנשים שמתחתיך לא ישנו, הכל יסתדר. ואפרופו זה, יש פה באמת שאלה למה המאמן תמיד מודאג והשחקנים מסתכלים כבר על התפקיד הבא. אתה נגעת בנקודה, בעקיפין, סביב הנושא של הגלובליזציה. אנחנו היום חיים בכפר גלובלי קטן, הכל נורא זמין, נורא... נורא שכיר, הכל משתנה. ואחד הדברים שעסוקים בהם בעולם הניהולי זה הנושא של הלמידה. זאת אומרת, חברה שהופכת להיות גלובלית ומתחילה להיכנס לשווקים חדשים, יכולה ללמוד הרבה דברים שהיא לא ידעה דרך זה שהיא בכלל פועלת. אגב, מקדונלד למשל למדה הרבה דברים מהשוק הישראלי. הרבה רעיונות, כל הנושא של המזון הבריא בא מפה. העובדה שאנחנו מוצפים היום בשחקנים זרים, גם בכדורגל, גם בכדורסל, זה כבר התחיל להיכנס לכדורעף, לכדוריד. בחוויה שלך זה מקדם אותנו או מחליש אותנו? כי בסופו של דבר, אם אנחנו חוזרים לנבחרת, המשאבים שיש לנו זה לא אלה שמשחקים בליגה. זה עזר לנו או פגע בנו? מבחינת הנבחרות אין ספק שזה פגע בה. לא רק זמן, אין ספק. מבחינת הקבוצות המקצועניות אין ספק שזה עזר לנו. אגב, בעולם המקצועי, או בעולם העסקי, כי שם יש את ההיבט של הכספים, זה היה הדרך שבה יכולנו לעשות בנצ'מרקינג ולהשאיר את עצמנו באותו לבל באופן יחסית לקבוצות באירופה. כי השתנו החוקים, פעם היו באירופה חוקים שהגבילו את הקבוצות לשניים או מקסימום שלושה זרים, ופתאום נכנס חוק בוסמן בעקבות האיחוד האירופאי, ששחקנים מהמדינות של האירופאיות יוכלו לעבור ממדינה למדינה ולא לחשב כזרים, ומצאת את עצמך פתאום עם קבוצה מצרפת עם 9 או 10 שחקנים זרים למעשה, גרמנים, אנגלים, קרואטים, לא, הם לא היו בשוק האירופאי, אז יש עוד חוק ש... נתנו אפשרות למדינות האלה להיכנס אל תוך חוק בוסמן. ומדינת ישראל הייתה אז עם החוק של שני זרים. אוקיי? ובכדי להתמודד עם זה, הם גם פתחו את השוק. החליטו, אוקיי, אנחנו גם נאמץ את חוק בוסמן, למרות שאנחנו לא באיחוד האירופאית. נכון, נכון להיום, אנחנו עדיין לא. רוצים להיות? לא כך בטוח שזה כל כך טוב. אוקיי. אבל אימצנו את החוק עכשיו. מבחינת הקבוצות, כמו שציינת, פתאום אתה רואה 5, 6, 7 שחקנים דומיננטיים, זרים, משחקים בקבוצות, במשך 9 או 10 חודשים, ישראלים יושבים על הספסל, כן לומדים, כן מתאמנים נגד שחקנים יותר טובים, ואולי שחקנים עם יותר רקע של כדורסל פרופר, ומתקדמים. איזשהו מידה, אבל אין יותר טוב מאשר לעשות, והשחקנים האלה לא קיבלו דקות משחק, ובא הקיץ ופתאום נבחרת ישראל צריכה את השירותים של אותם שחקנים, ואין להם את זה, כי הם לא שחקו כל השנה. ולכן ירידה מסוימת שהייתה בהחלט בתוצאות של נבחרת ישראל.